שמי חנה יפה, אדריכלית נוף, דיירת ברחוב הירקון 17. אני גיליתי את התוכנית הזאת במקרה לגמרי, כשביליתי פה במכון העתקות שמאחוריי בבניין הסמוך, וששאלו אותי האם את יודעת על התוכנית על הבניין. ברור שלא ידעתי, כי הבניין הוא מורי ה-62, ולא היה שום שלט פה לתושבי הירקון. הבניין, כשמיד בדקתי אותו, ראיתי שהוא חריג בצורה יוצאת דופן, ונשען על כל ההטבות של הירקון, אבל גם על כל ההטבות של מורי ה-62. הגשנו קבוצת תושבים, עשרות תושבים, התנגדות לוועדה המקומית. מהנדס העיר אפילו הרחיב אותה, וכמובן התוכנית הגיעה לעררים, וכשהגענו לעררים הופתענו לראות שהעירייה נאחזת בכך שבמסמך המדיניות היא לא הייתה מודעת לכך שיכול להיות מגרש כזה חריג. עדיין אם יש כזה, אנחנו מבקשים להתייחס לגופו של עניין. אנחנו רואים את הפקקים מאחורינו, לא ניתן לצאת מהרחוב, וזה עוד צומת של מרגלית והירקון. יש פה סכנת חיים בעת פינוי ובכלל כל הזמן, ואנחנו מתנגדים שהוא ישעין את החניות על רחוב הירקון, שיבנה מה שהוא רוצה ממוריה, ויכנס ממוריה, ושלום על ישראל. לא יהיה פה תשתיות שנשענות על הירקון. ברגע שזה יתוכנן נכון, כל הבעיות ייפטרו פה.